אנחנו צריכים עזרה רק ללילה אחד. לא, לא, פה, מה, אתם השתגעתם? זה נורמלי? האמת, חשבנו, אם אפשר, אצלך בבית. לא, אי אפשר, הניה לא תסכים לזה. הניה לא תסכים להכנסת אורחים, שזו המצווה הכי גדולה בתורה? לא הערב, כי היא הולכת לזה. דן. צוחה. מה, התחיל עסקה צורנית? מקווה, מפגרים. אז תגיד מקווה. שבאבניקים, עונה חדשה, בקרוב, בהוט 3. הוט, הבית של היצירה הישראלית.